אני חייבת לשתף אתכם במשהו מאוד מאוד מרגש. נתי מקבוצת הפנטי לקידום עסקים ושיתופי פעולה נתנה לנו אתגר של גמדים בפנטי. עבודה בזוגות וכל יום נתנה משימה חדשה במשך שבועיים. שבזכות המשימות האלה יכולנו אני ועירית אורי לקדם את המטרות שלנו ויעדים. היא שלחה לי לקוחות, אני שלחתי אליה לקוחות, אני דייקתי אותה, היא דייקה אותי. פשוט זה היה מהמם ומרגש והיה מאוד מאוד מעניין ומאוד מאוד התרגשתי וידעתי שאני הולכת לתת ולהגיש את ה... למחרת אני צריכה לתת את היד שלי לעירית ועירית צריכה לתת לי וכך אנחנו גם שלחנו לקוחות אחת לשנייה והמלצנו אחת לשנייה בפייסבוק כתבנו אחד על השנייה ועשינו מלצות וזה פשוט יצר שיתוף פעולה מעולה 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 והיה מאוד מרגש ומעניין ונתי תודה רבה על כל אתגר שאת מביאה לנו כל פעם מחדש ואת פשוט עוזרת לנו לקדם את העסק אין עלייך תודה מותק תודה תודה